אליעזר, אליעזר בן יהודה. כן, חמוד. אני צריך מילים. בשמחה. הבאתי כמה דברים. Bring it on. איך נקרא לזה? מעניין. זה... מה זה? פומפה. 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 למה? זה נראה כמו פומפה? כן. זה נשמע כמו פומפה? כן. אז זה פומפה. טוב, פומפה. מעולה. ואיך נקרא לזה? אוקיי, מעניין. מעניין, מה זה? זה... מה זה, איך נקרא לזה? זה בימבה. בימבה? בימבה. אבל למה? זה נראה כמו בימבה? האמת שכן. זה נשמע כמו בימבה? כן. אז זה בימבה. אוקיי, עכשיו זה מאתגר. אוקיי. אין מילה לזה עדיין, רגע אני אעשה. וואו. כן, מה עשיתי? זה... איך קוראים לזה? פלוץ. פלוץ. כן, פלוץ. אז אם אני עשיתי, אני אפלצתי. אני אפלצתי, כן. אני אפלצתי פלוץ. לא. אבל אפלצתי פלוץ. לא אפלצת פלוץ. אם אפלצת, כולם יודעים שמדובר בפלוץ. אוקיי. הוא הפליץ. הוא לא יפליץ. הוא לא יפליץ. זה סודי. אי אפשר להגיד הוא יפליץ. זה מוזר. אי אפשר לדעת אם הבן אדם הולך להפליץ. אוקיי, זה מפתיע. וכינוי? נוד. נוד, אני הפלצתי נוד. לא הפלצתי נוד, תקעת נוד. אוקיי. נוד תוקים, פלוץ מפליצים. אז אני תקעתי, מוסיפים נוד. כן, אם תקע... כי פלוץ יש את השורש, פלץ. אז הפלצתי, לא צריך פלוץ. הבנתי. נוד, כן, תקעתי נוד. הוא התקע נוד. מעולה. הוא יפליץ פלוץ. לא, הוא לא יפליץ, אי אפשר להגיד.